אשרי הגפרור מאת חנה סנש. אשרי הגפרור שנשרף והציב להבות. אשרי הנערה שהעבירה בספרי להבות. אשרי הלהבות שידעו לכדול בכבוד. אשרי הגפרור שנשרף והציב להבות. דבר מ"פ. כל הכבוד על הלחימה בלבנון. שמורות טבע שמה, ובאמת על האומץ והנחישות של השאולים. ישבתי בים לפני שנתיים, וחיזבאללה חטף חיילים בינתיים. בגלל שתפסו את צה"ל האו"ם, אני וחבר שלי קיבלנו צו חירום. פנינו לדרכנו איש איש, הוא לצפון ואני לבב לכיש. להם עשו תדריך על טילי נ"ט, ואנחנו אכלנו בשקל בגט. אותם שלחו לצור בצידון, ואנחנו החלפנו סדירים בחברון. בין הפצמרים הם התחילו לזחול, ואנחנו נתנו לתיש לאכול. הם סחבו החוצה גופות, ואנחנו סילבלנו בנגות בנבואות. הם הגיעו בלי אספקה עד לליטני, ואיבקי הוריד מהמשאית ארגז של דני. בכל לילה הם שכבו במערבים, ואנחנו אכלנו בבריכה ענבים. אבל עזבו הכל, בשורה התחתונה, בעוד 10 או 20 שנה, כל מה שיוכלו לראות זה שלי ולא יש את אותו האות. חנה סנש. חנה סנש זה אתה, לא? צ'רלי הרפה ממנה והעתיק עצמו הצידה. הסתכלה בו מן הצד, קינה מעטה טובה, אך קינה עזה מסוכנת, אמרה בלבה. קטע קצר, אבל מרגש. דרך אגב, יש פה גם קצר וגולה איתנו, אז אני אקריא שם של מישהו, ייגש לבמה, יצדיע למ"פ, יקבל את האות וירד. לכבוד ארז נאור.